הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קג קד, ואנחנו נמצאים בעמוד קג באות קט. סליחה, אנחנו כבר סיימנו את זה, ואנחנו לומדים עמודים קה קו. קופי קופר, נכון, ואנחנו נמצאים בעוד קוף יוד בית. אנחנו למדנו שיש לנו בית מצבים בבחינת המאורות. יש לנו מצב של מאירה, של לכאורה כללה, בלשון יהי מאירת, מאירות, מאורות בלי וב, מלשון מהרה וכללה. ולמדנו שזה בא ללמד אותנו שיש מצב בו זה רק הכנה לקראת העתיד, ולכן זה נראה לנו כקללה, אבל זה רק הכנה מבחינת ירידה לצורך עלייה. לאחר מכן כתוב ויעש אלוקים את בית המאורות הגדולים. מה ההבדל? ויעש זה לשון גדלות, שכבר יכולה להעיר הערה במדרגה. מה ההבדל במצבים האלה? הוא רוצה להסביר לנו, וכדי להסביר לנו זה הוא נכנס פה להסבר קבלי עמוק של חלק י' ג' בתלמוד עשר ספירות ושל הידרא זוטא, ונותן לנו פה, באות הזאת, בקופיות ב', גם מראות הסולם. מראות הסולם זה פירוש ייחודי בזוהר הקדוש, שמופיע במספר מקומות, הוא לא מופיע בהרבה מקומות בזוהר, של יותר איזשהו תמצות של חומת הקבלה לאותו נושא. ההסברים האלה הם הסברים מאוד מאוד חשובים, וכדאי ללמוד אותם. כמובן שבשיעור למתחילים לא נלמד אותם, בשיעור למתקדמים נלמד אותם. נראה היום לפי המצב, לפי הזמן, אם נלמד את זה היום, אבל כנראה שנלמד את זה רק מחר, את המראות הסולם בעניין הזה. אני אזכיר את זה קצת. אם ככה אנחנו נמצאים בעוד קוף יוד בית. קוף יוד בית כתוב כך למעלה. הגדולים דיד בריאו בשמה דה כדע. להתקריא באור שמה דקחולה. מצפץ מצפץ. אילן שמה נילאין. דתלי שר מחילן דרחמה הגדולים. דרחמה. הגדולים אילן. התרבאו בסלקין אלה בגין דינון. אילאין מרזה אילה. בסלקין לתועלתה דאלמה. דתקיימה באורן אלמין. כי גם לדר שני המאורות. תרוויו כחד הסליקו. ברבות אחדה. עוד קופיות בית הסולם. אומר, הגדולים, הכתוב הגדולים, יורא כי הזון נתגדלו בשם זה בזה. זה כזה. דהיינו בקומה שבה. שיקרא בהם השם המייחד הכל. מי הוא השם המייחד הכל? מצפץ מצפץ. כלומר, שיקבלו מאלו השמות מצפץ. כשזון יקבלו מהשמות מצפץ, אז הם יוכלו להיות בגדלות המדוברת הזאת. אז ירד בין יקבל ממצפץ הימני, ואנו כבר תקבל ממצפץ השמאלי. מה זה מצפץ? מצפץ זה יוד קי וו קי. אז איך זה מצפץ? זה מצפץ באותיות אטבש. אטבש. במקום א' ת', במקום ב' ש'. במקום ג' רש, במקום ד' קוף, במקום ה' צעדי. מה זה שבמקום, איפה שכתוב ביוט קי ואב קי, במקום ה' איזה עוד נשים? אז מה זה אותיות הטבש? עוד פעם, יש לנו את האותיות בעברית א', ב', ג', ד', ה', ו, ז, ח, ט, י וכן הלאה, עד התף.
יש לנו גם את הסדר ההפוך. תף, שין, רש, קוף, צעדי וכן הלאה. כשנגיע ליוד, יהיה לנו מם. אז אנחנו רואים שכדי לכתוב יוד, קי, ואחר כך וו, ואחר כך קי, אז התחליף של יוד זה מם. והתחליף של היי במצפץ זה צדי. ותחליף של וו זה פי. התחליף של האחרונה, זה כמו היזוד, זה צעדי. יוצא השם מצפץ, זה י' כ' כ', על פי אותיות הדבש. זאת אומרת, במקום א' ת', במקום ב' ש', זה נקרא אותיות הדבש. אותיות הדבש מראות על גדלות, אבל הן מראות יותר על עניין של בחינה א', שהאור והכלי באים כאחד, שעדיין עוד לא נפרד לבחינת התחתון, ועוד לא הייתה התנוע של התחתונים, כי פה זה מראה על מצב הגדלות. משמע, שהמצפץ הזה, שתכף נראה שזה בית הפאות, מפה אנחנו ניזונים מהגדלות הזאת. שאנחנו אומרים ב-י"ג מידות רחמים, אדושם, אדושם, כאל רחום וחנון. אז מה זה השם השם בהתחלה והיה והיה? זה המצפץ מצפץ. אפשר להגיד, מצפץ מצפץ, כאל רחום וחנון. זה רק י' כ' ו' כ' בחילוף אדבש. ועל זה הוא רוצה להסביר לנו. למה היה צריך לומר לנו פה בזוהר הקדוש שזה מצפץ. אז אומר, שהזירנבי נקבל ממצפץ הימני, דהיינו שם הוויה הימני, מהפאה הימנית. והנו כבר ממצפץ השמאלים, מהפאה השמאלית. באות הראש. ואז הם נקראים בית המאורות הגדולים. עד כאן אומר לנו הזוהר. מסביר, מעל הסולם. שימו לב שיש בו הסבר, לאחר מכן יהיה לנו הסבר גם במאורות הסולם. פירוש, השם הוויה הם בתמועה דעת בש. עד בש מובנו בחינה א' של הכלי. דהיינו מצב העוברי שבו הפוטנציאל טרם ההתפשטות. במצב הזה, היות והאור הוא הקובע, אז האור הוא בחינת הגדלות. ולכן זה מראה על מצב הגדלות. אבל גדלות פוטנציאלית, שעוד לא יכולה לבוא לידי ביטוי, וצריך תנאי נוסף שיבוא לידי ביטוי. איזה תנאי? שיהיה חסדים, שתהיה התערבות התחתון. לכן זה מראה לנו כמו על צמצום א', שיש אור גדול, אבל עדיין אפשר להשתמש בו. וזה המצב של בית המאורות. מסביר. מה זה הדבש? אומר ג' רש, ד' קוף. במקום ג' רש. למה? א' ב' זה כנגד ת' ש'. לאחר מכן ג' כנגד... במקום ד' קוף. במקום ה' צדי. במקום ו' פ'. במקום ז' וכן הלאה. אז מה זה מצפץ? אומר, כי יוד תמורתה במצפץ היא מם. אז אם תמורתה של היוד היא מם, אז כמו שראינו בשם יוד קי וו קי, אם תמורתה של היוד היא מם, אז במקום יוד יהיה לנו מם, באותיות הדבש. ובמקום ה' יהיה לנו צדי, במקום וו פי, במקום ה' האחרונה עוד פעם צדי, כי יוצא שמצפץ זה יוד קי וו קי באותיות הדבש. והם נבחנים בבית פאות, ימין ושמאל דראש דרך אנפין. אם זה דראש דרך אנפין, זה אומר שגם אנחנו צריכים להתנהג ככה. אנחנו נראה בהמשך שגם בזעיר אנפין יש את בית הבחינות הללו, כי האדם הוא כנגד הזעיר אנפין. בינתיים הוא מדבר על השורש של הזעיר אנפין, של המוריד הזעיר אנפין, שהוא יריך אנפין. כי י"ג מידות הרחמים שבתורה, בשונה מאשר במיכה, המורשתי, שם, כל רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד וכו'.
נבחנים ביודגים על תיקונים של שערות דיקנה דעריך. דהיינו, עריכן בין שהוא שורש לכל המוכין בעולם הצילות. לא יכול להתפשט לתחתונים בבחינת אור החוכמה שהוא נמצא בו, כי החוכמה שלו היא סתימה, היא סתומה. כי אם היא תינתן לתחתונים, תהיה שבירה. לכן עשה תיקון מיוחד. שהיא לא תינתן לתחתונים, אבל צריכה בכל זאת חוכמה להינתן לתחתונים, אז איך היא ניתנת? לא דרך שערות הראש, אלא דרך שערות הזקן. שהזקן הוא התפשטות אור החוכמה במסגרת של חסדים, שנקרא למד בית נתיבות החוכמה. והחוכמה הזאת שמתפשט דרך שערות הזקן, היא האור היחידי שאפשר לקבל כהערה בעולם הצילות, וכן הלאה בשאר העולמות. וכל שכן אצל האדם. לכן כאשר אנחנו מרגישים דין, שזה שערות רשע, אז אנחנו באים ואומרים לבורא יתברך, כאשר אנחנו רואים את הדין הזה, תעורר את מידת הרחמים של שערות דיקנה. ואנחנו אומרים לו, אדושם, אדושם, דהיינו, מידה שבאה ממקום הדין, שזה משערות רשע, תשפיע עלינו רחמים, ותעביר את זה למידה של י' ג' מידות הרחמים. כן, רחום וחנון. זה מה שאנחנו אומרים גם בסליחות. בדיל, בדיל ויעבור. מה זה בדיל? בשביל שיעבור על מידת הדין ויבוא למידות הרחמים וירחם עלינו, ואת כל הדין הקשה מלמעלה, שאומנם הוא לטובתנו. אנחנו מבקשים שזה יעבור דרך מידות הרחמים, כדי שנוכל לקבל את ההערה כתוצאה מזה. למה צריכים את ההערה? כדי לעבוד את השם דרך אותה הערה. יוצא שכאשר בעיות מידות הרחמים, זה הצורה שבה יכול הקדוש ברוך הוא להתגלות אלינו דרך מידות הזקן. ולכן אצל היהודי הזקן הוא מאוד חשוב, כי אין לנו רוצים את מידת הדין של השכל, של הידיעה, של התענוג שבא מצד עצמו, אלא אם הוא בא דרך צערות הזקן. אז איפה שאנחנו רואים דין, במה אנחנו תולים את זה? שזה לא בא דרך הזקן, דרך מידות הרחמים. לכן אדם שאין לו זקן לא מראה מידה של יהודי, כי הזקן מראה את ההתפשטות של החוכמה דרך מסגרת החסדים. אז עמת בצעד הנבחנים בבית פאות ימין ושמאל דראש עריכן, פין שהפאות הן באות מהראש, הן קשורות לראש. אז אם הן פאות שהן ארוכות, דהיינו הן באות כדי להפגין את צד הראש, אז זה עלול להיות מסוכן. הם רק סימונים. סימן, למה? שאותה הערה שאנחנו מרגישים שהיא הערה חלקית. ביות ג' מידות הרחמים, הם באים, אותה הערה של המדבט נתיבות החוכמה, באה ממקור החוכמה. אומר, כי יות ג' מידות הרחמים שבתורה, הם כרחום, נבחנים ביות ג' תיקונים של שערות דיקנה דרך חנפי. וקודם י"ג מידות הרחמים כתוב בתורה בית שמות אביה אביה, אשר חילופיהם בהטבש הוא מצפץ מצפץ. ואומר, אלה שמות עילאים של י"ג מידות הרחמים, הם שמות עליונים וקודמים. לא, אלו שמות עליונים ליהוד ג' מידות הרחמים. שם שמות עליונים וקודמים ליהוד ג' מידות הרחמים. מי זה אלו? הילן, הכוונה היא מצפץ מצפץ, או השם השם. דיינו בדומה לשערות ופאות הראש, שם עליונים לשערות יהוד ג' תיקוני דיקנה, שהם לכאורה קשורים לזקן, אבל הם באים מלמעלה משערות רשע. לא מדובר על בית הצדדים שיש פה בזקן, אלא מדובר על הפאות שבאות מהראש, שקשורות לראש. עבור הדברים היה במראות הסולם. הלאה הוא מסביר לנו, הגדולים, דיינו השמות, מצפץ, נקראים גדולים, כי נתגלו ועלו למעלה. שימו לב שרק מבחינת סדר קריאה בספרים, כשאתם עוברים לעמוד קובע, אז יש למעלה כתוב מראות הסולם ומאמר הסולם.
אחד שכתוב מאמר סולם, זה המשך הרגיל שלנו, של הסולם. שכתוב מראות הסולם, זה הסבר מיוחד, שכפי שאמרנו קודם, נלמד אותו בהמשך. אז הוא אומר, מצמצ הם נקראים גדולים, כי נתגדלו ועלו למעלה משום שהם עליונים הבאים מסוד העליון. מה הכוונה שהם באים מסוד העליון? הם באים מטרם העירוב של התחתון, זה נקרא מסוד העליון. טרם לדת התחתון, שזה כמו בחינה לבדור ישר, שאור והכלי באים כאחד, אז יש גדלות, היא עוד לא מורגשת, אבל יש גדלות. דענים מלמעלה נותנים לי אור עצום וגדול, כמו הוא בא, שאור מסוף עולם מהצופו, אבל עדיין לא יכול להשתמש בו. למה? כי אין לו מסך עצמי. אז זה כמו אדבש, שיש אור גדול, אבל עדיין לא יכול להשתמש. בואו נראה איך זה קשור אלינו. פירוש. כן, כתוב הגדולים משמע, שאתה עשה אותם גדולים, ומקודם לכן היו קטנים. הוא אומר ששורש גדלות זאת, מאיפה בא השורש של הגדלות? הוא מבית השמות, מצפץ. שם סוד צערות דקנה, שנבדלו ויצאו מסערות רשע. מסיבת המלכות 10 ספירות לסערות. שעלתה במקום בין עד 10 ספירות. סליחה. ויצאו מסערות רשע מסיבת המלכות 10 ספירות לסערות. שעלתה במקום בין עד 10 ספירות לסערות. דיינו לסערות שמתנהגות, אנחנו נסביר בהמשך מה זה סערות. אבל הסערות זה... הם כמו ענפים שיצאו מחוץ למדרגה. והם מתלווים למדרגה, אבל הם מתנהגים בדיוק כמו הפנימיות של המדרגה, בדיוק כמו 10 ספירות. אז למדנו ב-10 ספירות, כשמלכות עולה לבינה, יש צמצום ב'. אז גם בסערות קורה אותו דבר. כשמלכות עולה לבינה, זה סערות, אז יש שם צמצום ב'. מה אומר צמצום ב'? שנשארו במדרגה, רגלגלת בעיניים, ואחר יצאו מחוץ למדרגה, שזה המצב הכתוב. אז הוא אומר, כך קרה גם בסערות. לכן עלתה, כשמלכות 10 ספירות לסערות, עלתה לבינה של 10 ספירות לסערות, על כן יצאו ונבדלה בינה ותום לסערות, לבחינת גוף דאריך מצד הסערות, ולא בראש. דיינו, הזקן יורד לבחינת הגוף, יורד ממעלה למטה לבחינת גוף, ולא כמו הסערות שבאים ממעטה למעלה של סערות רשע. שזה נבחן לקטנות של 10 ספירות לסערות, ואחר כך להתגדלות. מתי? לעת שריחנפין הוריד המלכות ממקום בינת לסערות בחזרה למקומה בסיום. דיינו למלכות. אז חזרו הסערות דקנה, ועלו לראש ונתקנו בסוד מצפץ מצפץ. אז מתי הסערות הם בסוד מצפץ? כאשר הם באים מקטנות לגדלות, אז הם חוזרים לראש. מבחינת שערות רשע, או שערות. דיקנה שבשערות רשע, הם תואר שערות דיקנה שחזרו לראש, ועכשיו הם כמו בצמצום א', עוד פעם. ואז הם נקראים על שם העליון. מצפץ. ונבחן בזה שאתה נתגדלו על ידי חזרתם לראש הריחנפין. ועל כן נקראים אלו שמות בשם הגדולים. למה? כי חזרו לגדלות עכשיו. כי אתה נתגדלו ובקודם לכן היו קטנים. אז כאשר שערות דקנה חזרו לגדלות הם נקראים גדולים. משמע שהם היו קטנים בסוד שערות דקנה. שמלכות עלתה לבינה בדי שערות. עכשיו מלכות ירדה מבינה, יהיו גדולים. ממי הם קיבלו? ממצפץ. אז בזה שאתה נתגדלו על ידי חזרתם לראש דרך חנפין, על כן נקראים השמות בשם גדולים. כי אתה נתגדלו, וקודם לכן היו קטנים, מי הסערות? מה זה הקטנות? שמלכות עלתה לבין, זה סער. מה זה גדלות? שמלכות כבר לא נמצאת, בבינה אלא חזרה למקומה. וזה שכותב אלה נתרביר, וסלקין להם. דענו, כנל, שמקודם לכן שסערות דקנה היו בגוף, הרי היו קטנים. כי אפילו שערות שנשארו בראש הריחנפין, לא היה בהם אלא בית אורות, רוח ונפש, בבית כלים, כתר וחוכמה. זה מצב הקטנות. כלים גדולים, כתר וחוכמה, אורות קטנים, רק רוח ונפש, ופחיות כלים ואורות. מה שאין כן אתה. מה זה אתה? במצב המדובר, בית המאורות. כשעלו,
שערות דקנה, ונתחברו לשערות רשע, הרי קנו מדרגה שלמה, כי ביטלו צמצום בית. הרי כל מה ששערות דקנה, נפרדים משערות רשע, לשני מיני שערות, זה מכיוון שהיה צמצום בית במדרגה. כי מה זה שערות דקנה? זה שערות של וק, ושערות רשע זה שערות של גר. אז למה הגר והווק מנותקים? כיוון שאין כוח שמחבר ביניהם. צמצום א' יצא מהמדרגה, אי אפשר אין כוח לעבוד בצמצום א', אז עובדים בצמצום ב', וכל ההנהגה היא דרך צמצום ב'. אבל כאשר אנחנו מבקשים לחזור לשורשנו, כל פעם צריכים לבקש מהמקום הזה של מצפץ. לא נוהגים לבקש זה, כי יש לנו הרבה מה לעשות בתיקון של צמצום ב', שזו בעיקר הנהגת העולם. לכן אומר משה, אין כן אתה. סליחה, אני אקרא קצת קודם. שמקודם לכן, כששערות נקנה היו בגוף, הרי היו קטנים, כי אפילו שערות שנשארו בראש אחד, מי לא היה בהם, אלא בית אורות. כי הראש הוא כנגד הגוף. משה, אין כן אתה, שעלו שערות דקנה ונתחמו לשערות רשע, קנו מדרגה שלמה, דעשר ספירות, כתר חומה, בינה, תפארת ומלכות, לא רק כתר וחומה, ונעשות שניהם גדולים. גם מצב הקטנות וגם מצב הגדלות, גם הראש וגם לכאורה הגוף זה שערות. הרי ששמות מצפץ יורה על קטנים שנתגדלו. אז מה זה מצפץ? שהם יגדלו הם עלו לראש דרך אנפין. כלומר, משום זה יכלו שערות דקנה לעלות ולהתחבר בשערות רשע, משום שהם באמת מסוד העליון. דיינו בראש דרך אנפין, כמו חוזר למקורו. אלא שנתמעטו מקודם מחמת עליית המלכות למקום בינה. מה זה מקודם? בצמצום בית. ועל כן יצאו מהראש לבחינת שערות הזקן. ולפיכך ייתכן שאתה אחר חזרת המלכות למקומה, הם יכולים לחזור ולעלות למדרגתם הקודמת שכבר היו בה. ויסביר לנו את זה יותר בפירוט במאורות הסולם. והם לתועלת העולם, כי העולמות מתקיימים בהם באותה מצפץ. כצעד פירוש, כי עליה של שערות דקנה לראש דרך אנפין הוא לתועלת הזון המכונים עולם, כי על ידי עלייתם לשערות דקנה מתקיימים העולמות שהם זו. כלומר, כאילולי תיקון זה, די ירידה ועלייה שנעשה על ידי עליית המלכות למקום בינה, לא היו הזון ראויים לקבלת המוחים. למה? שהוא כל קיומם. למה הם לא היו זכאים לעליית המוחים? היות בקבלת המוחין תלויה בפנימיות, והיות שבצמצום בית אחוריים די עליון נופלים למדרגת התחתון, על כן בעלייתם מעלים גם את הגלגלת הביניים זה תחתון. והיות ומעלים את התחתון, אז התחתון יכול לקבל מוחין. אם הם לא היו מעלים אותו, אז הוא נשאר בקטנות. הם היו עולים לבד למעלה. נאמר, בין פרצוף יסוד ואיזון. אז אם יסוד, מעלה את הרב שלו ומקבל גדלות, מה יעשו הזון? איך הם יקבלו מוחין? הם לכאורה מנותקים, הם כמו גוף שלא קשור לראש. הוא אומר, זה שהחב זה יסוד, שזה החב של ראש, ירד למקום זון, אז כשהוא מעלה את הרב שלו, הוא מעלה יחד איתו, יסוד אחים בחורים, גם תגלגלת ביניים בזון.
יוצא שהמעבר מצמצום א' לצמצום ב', או מקטנות לגדלות, יותר טוב להגיד, זה נותן אפשרות לתחתון, שהוא זון, שהוא עולם ונעלם, לקבל מוחין. אחרת לא יכולה לקבל מוחין אם לא נכלל בעליון. עד לפה הבנו הסבר של מה זה מצפץ, מה זה קשור אלינו. אנחנו מדברים על בית המאורות, אומר, יש קשר, בוא תראה מה הקשר. אומר, כן, זה שבית השמות מצפץ, היו גם כן שני המאורות. אותו דבר המאורות מתנהגים כמו מצפץ. פירוש. שהכתוב מדבר בעת שהזעיר אנפין מחזיר בין המתום שלא הנפולים במקום הנוקמה. הוא מלא אותם בחזרה למדרגתו. ונעשה גדול בעשר ספירות שלמות. הנה אז גם הנוקבה, שהייתה מלבט של בינה ותפארת ומלרות את זירה בין הנפולים, עולה עמהם למדרגת הזירה. ואז הם מקבלים ממצפץ מצפץ הזה. אז ירדבין מקבל ממצפץ הימני להיותו בבחינת שערות רשע, והנוקבה מקבל ממצפץ השמאל להיותה בבחינת שערות דקנה. ואז נעשו אז ירדבין ונוקבה למדרגה אחת, זה ימין וזה שמאל, כן, שנדבר לי בבית השמות מצפץ. ולכן אמר כתוב היעס וכל הגדולים, שעשה אותם לגדולים אבל בקומה שלו. כבר נתבהר לעיל במראות הסולם שגדלות זו נבחנת למוחין דבר, גדלנו השלמת כלים. ועדיין אני יכולתי להשתמש באור החוכמה שהזו נמצאים באחוריים. כי יש לכאורה אור החוכמה כמו ביום הכיפורים, וזה כמו ים כפו. מים כפויים שאי אפשר להשתמש בהם. יש חוכמה במדרגה, לכאורה הם גדולים, אבל אי אפשר להשתמש. למה אי אפשר להשתמש? כי אין חסדים. אבל יש לו זירה בין חסדים שהוא ישתמש. הוא אין לו רצון לחוכמה. כל הזירה בנוצת זכר, שהזכר הזה צריך להתבטא בתוך הנקבה. ואם הנקבה, שהיא במקרה שלנו הלבנה, אין לה חסדים, יש לה רק חוכמה, אז היא לא יכולה לקבל. את האור. כי האור שצריכה לקבל אור חוכמה, זה רק במסגרת החסדים. ואני מדבר לי במראות הסלום שגדלו אותו לבחינת למוחין דבק. זה מצפץ. שהיא תמורת הוויה. ההולך ומתמאה. וכן כל י' ג' מידות הרחמים, כגון, כל, רחום וחנון וכן הלאה. אז כל, בעד בש, הוא תף כף. רחום, בעד בש, הוא נספי. כספי? עם ג' כתוב אצלי עם נון, אבל זה באמת. רש זה ג' אז זה צריך להיות גספי. יוצא שמות מעניינים. אלא שאחר זה על ידי עליית מן מחדש נמשך לבוש החסדים, ואז חוזרים שמות מצפץ לשמות הוויה. אז מה יותר טוב, מצפץ או הוויה? מה יותר טוב לנו, מצפץ או הוויה? התשובה היא, יש חשיבות גדולה למצפץ, אבל בתנאי שכשעולים לשם ולוקחים אפשר לחזור למקומנו ולקחת. זה כמו שאני עולה לאיזושהי הכרה גבוהה, מבין משהו וחוזר למקומי ומשתמש בו. אז עולים למעלה, מקבלים עם מצפץ, חוזרים למקומה ומקבלים, וכן כולם, ונעשו רחמים, ואז מקבלים מזון מהם מוכין דגר פנים בפנים. אז זה טוב שיש אותם בית המאורות במצפץ, אבל כשהולכים לקבל מהם זה מצב שעדיין אי אפשר להשתמש בהם. זה בית מאורות הגדולים שאי אפשר להשתמש בהם עדיין. אחר כך שיחזרו למקומם למטה עם חסדים, אז יוכלו להשתמש. אמנם כבר אינם בקומה שווה. מתי? מתי אינם בקומה שווה? לאחר ששוב
חזרו לזיווג, ויש חסדים כבר, אז הם לא אותו דבר, כי אתה, אנו כבר צריכה לקבל מזירנפין. אז הם אינם בקומה שבה. אבל אתה מכוני מזון, אתה הכוונה לפני עלייה וירידה. מכוני מזון, אבל יד אלוקים, שם השלים, שם שלם, גדלו דקלים ולא דאורות. אבל הם מחויבים גם לגדלו דאורות בהמשך. לכן הם חייבים לעלות כל פעם שהם רוצים לקבל איזושהי הרעה, צריכים לעלות למעלה, למצפץ, ולחזור חזרה למידות הרחבים. אז העלייה הזאת היא מחויבת, ובלי הפאות לא תהיה העלייה הזאת. לכן מי שאין לו, יש לו זקן, אבל אין לו פאות, מגלח את הפאות, משאיר רק זקן, הוא כאילו נמצא רק למטה, ולא יכול אף פעם לעלות למעלה ולרדת ולקבל מהעליונים. מי שיש לו רק צערות ראש, בלי שערות זקן, הוא אף פעם לא יכול להיות למטה. אף פעם לא יכול להשתמש בהערה הזאת מבחינת רחמים. לכן חייב את השילוב שלהם. שאלות חזרה. הסבר מהו המושג מצפץ. שאלה שנייה. זה עכשיו נותן לכם שאלה של כיתה ב'. רשום את כל מידות הרחמים בשם בחילוף מדבש. שאלה שלישית. מה המובן של התהליך של מצפץ? לא רק מה זה שזה חילוף הוויה בהדבש, אלא מה התהליך ולשם מה הוא נצרך. שאלה רביעית. מה עם שערות דקנה ולמה הם משמשים וכיצד הם קשורים למצפץ? עד כאן היום, תודה רבה.